מאז ה-7 באוקטובר לא הקלטתי באף יום שישי סרטון עם 3 דברים טובים. זה הרגיש לא נכון לדבר על משהו טוב. ואנחנו עדיין בזמנים חשוכים. חמאס לא נוצח עדיין, כמעט כל החטופים עדיין בשבי, המפונים עדיין חיים בחוסר ודאות, חיילים נהרגים והאזרחים בעזה משלמים מחיר נוראי. הלכתי לצעדה של משפחות החטופים, והיה שם כל כך הרבה כאב. יחד עם זה, גם כל כך הרבה אהבה, כל כך הרבה ערבות הדדית. הייתי בגבעת חביבה, מרכז לשלום והידברות בין ישראלים, יהודים וערבים. עכשיו מוצאים שם מקלט אנשים משדרות וראש הנקרה, שלא יכולים לחיות בבתים שלהם, כי זה מסוכן מדי. היה נפלא לראות איך יהודים וערבים מטפלים בהם כבן אדם אחד לרעהו. ובכל מקום מסביבי אני רואה מתנדבות ומתנדבים שעוזרים בקטיף, בקיבוצים בעוטף עזה. את האחים בנשק שמארגנים את חלוקת המצרכים החיוניים. עורכי דין שנותנים ייעוץ משפטי למפונים ללא תמורה. ויש כל כך הרבה דוגמאות נוספות. כל פעם שאני אומר לחברים ישראלים עד כמה אני מתפעל מכל זה, הם אומרים, אתה רואה, זאת ישראל היפה. אז ישראל היפה היא הכוח האמיתי של המדינה הזאת. אחדות העם. ויש הרבה מה ללמוד מזה. המלחמה והסבל אפשרו את זה, ויהיה בזה צורך גם בזמני שלום. שבת שלום עם מחשבה מיוחדת לכל משפחות החטופים. הלוואי ובקרוב יגיע הרגע המאושר ושוב תחבקו את האהובים שלכם.